מתנת יורוקום פנסוניק. גדולים במסקים הגדולים. בגדול, פנסוניק. הישרדות עוברת לשלישי בפרק הדחה מיוחד. בעוד 3 ימים האיטלקי מגיע לפרק בכורה רותח במיוחד. קרב סכינים, 4/9. If you wanna cook, don't talk. אם אתם פוחדים להתחייב, אולי שווה לשקול את זה מחדש. לשקול מה? כל החתונה הזאת. ידעתי. אם מתחשק לכם לברוח, את תוכנית כפר סבא, את משכנתה, את כיסא חשמלי. סימן שעדיין לא פגשתם הייתי ילדה רעה, רוצה להעניש אותי? את הדרמה הנכונה. יחסים פתוחים, לא? ברביעי תגלו אותה בפעם הראשונה. 5 גברים בחתונה, דרמה חדשה. ברביעי כולם כבר יודעים, 5 זה רפי רשף. כל ערב ב5. He's hot. He's strong. He's back. וובר חלפיניו עם פלפלים חריפים במיוחד, רק בברגר קינג. ברגר קינג. אני פה עוד חדש במדינה. איזה מדינה. לוותר על הכל, פשוט להחזר. גורניש, אפילו לא גרגיר. בשבילי גרגירים, פול. פול ווליום, שאיפה לטיח. עובד השם. עובד רס"ר. טיבו קצת יותר, את שניהם אותו הדבר. אריק. שלמה. שלום. שלום. חתונה אזרחית. אצלכם במרפסת. ככה זה בישראל, כל אחד אוהב משהו אחר, וזה בסדר. סלקום משיקה, סלקום אישי. תפיסה חדשה מאפשרת לך להרכיב את החבילה הסלולרית שמתאימה בדיוק לך, כי רק אתה יודע מה הכי טוב בשבילך. הדיאטנית שלי המליצה לי להוסיף אקטיביה לארוחת הבוקר. עכשיו, כשאני מתחילה את היום עם אקטיביה, אני מרגישה הקלה. זה ממש עוזר לי לסדר את כל הבלגנים האלה שיש לי בבטן. אקטיביה של דנונה, היחיד עם חיידק הביפידוס אסנזיס המסייע להסדרת פעילות העיכול. 78% מהדיאטניות בישראל המליצו להוסיף אקטיביה לתפריט היומי. אקטיביה של דנונה, הכל מתחיל מבפנים. שטראוס. אתם מדברים עברית? כן. אז למה אנחנו מדברים אנגלית? עם הסטנדרטים הבינלאומיים של אביס, גם אתם תהיו בטוחים שאתם בחול. עם 27 סניפים, כלי רכב שמתוחזקים במוסקי היבואן, שירות מסביב לשעון ועוד. ליסינג טיפולי באביס. We try harder. וסטרנג'ה, קליפורניה. בכל שנה ושנה עוזבים יותר ויותר תושבים את ירושלים. חובתנו לשמור על ירושלים ולחזק אותה למען הדורות הבאים. ירושלים היא הלב והנשמה של העם היהודי. במלחמת 6 הימים חיילי צה"ל ייחדו את העיר ירושלים לאחר 2000 שנה. אנו חייבים להילחם ולשמור על ירושלים. אם גם בכם בוערת אש התמיד לשמירה על אופייה המיוחד של העיר ירושלים, היכנסו עכשיו לאתר האינטרנט של אם אשכחך ותהיו חלק מעתיד העיר. יחד נחזק את ירושלים. סוז, מאז הביקורות על הפרסומת, החלטתי להתחתן. שנדלירים עד 70% הנחה, כן? בשבילך? גם ב-69. תתבייש לך. גסויות כאלה. היית תולה אותה מהתקרה, גועל נפש. רמיזות כאלה זולות. שים על זאת שרשרות ותראה איך היא נדלקת. יופי, ממש רמה. הכל הביתה. המנורות, כן? נו, אתה בא? או שאתה סתם מלרלרת? עד 70% הנחה על כל מנורות השנדליר. מחסני תאורה. באתי, נדלקתי. וובר חלפיניו עם פלפלים חריפים במיוחד, רק בברגר קינג. ברגר קינג. תותח ב-6-בש. שחק בפלייאוף 6-5, אליפות ישראל ב-6-בש. פליי 6-5, co.il.
I never think about yesterday. It's all about today. תתחיל היום עם הגילוח הנוח ביותר של ג'ילט. ג'ילט פיוז'ן פאוור. 5 להבים קרובים יותר, לנוחות טובה יותר, וטער מדויק למקומות הבעייתיים. ועכשיו תוכל לטוס עם ג'ילט לפגישה חלומית עם תיארי אנרי. קנה כל מוצר מסדרת פיוז'ן ותהיה הכי טוב שאתה יכול להיות בחידון האלופים הסלולרי של ג'ילט. פרטים על המדבקה ובאתר האינטרנט. תותח בשש בש, שחק בפלייאוף 6-5, אליפות ישראל בשש בש, פליי 6-5, co.il. מרקר וויק החדש, ועכשיו החבילה הכלכלית לחודש ראשון מתנה, בהתחייבות ל4 חודשים ומעלה, לפרטים כוכבית 5200. כנסו לסרט. DVD נייד של הייר בכל שעה, DVD נייד של הייר בכל שעה, DVD נייד של הייר בכל שעה. ביסלי מחלק DVD נייד של הייר בכל שעה. אוספים שקיות ביסלי שבמבצע, שולחים SMS עם קוד המבצע ל-2017 ויש מצב לזכות. זה טוב, זה אוסם. המשחק המרכזי של ליגת העל משודר בחסות ביטוח ישיר, המוכרת ביטוח רכב באינטרנט. מגוון אפשרויות ההשקעה של הראל פיננסים. הראל פיננסים, בשביל השקט הנפשי שלך. ברוכים השבים למשחק בין בית"ר ירושלים להפועל כפר סבא. 1-0 לבית"ר מהשנייה 16. פתיחת המחצית השנייה. בינתיים חדשות מאחד נוקיה בתל אביב. בפעם השנייה השנה מכבי תל אביב מפסידה לבני השרון. התוצאה הפעם 86-78. וזה קורה לקראת המשחק עם אולימפיאקוס, שנעביר לכם בשידור חי ביום חמישי. אתם יודעים, מכבי מפסידה בליגה, הם נמרים באירופה. הכדור של בואטנג. טוב, אני בטוח, יורם, שומי מאוד לא מרוצה מהחמצות של שחקני בית"ר ירושלים ודורש מהם להגיב לתוצאה, כי לא כל הזמן מגיעים לו כל כך הרבה הזדמנויות ועדיין התוצאה נשארת 1-0. לעומת זאת, שוב פעם, הכל לדעתי, אלי אוחנה די כועס על כמה זמן לקח לקבוצה שלו לצאת מההלם של הגול בתחילת המשחק, ומבקש מהם להתחיל להניע את הכדור, כי בית"ר ירושלים נותנת לשחק כמו שאמרתי קודם. בוא נשמע באמת מה אומרים המאמנים. שרון ניסים מלווה את כפר סבא. כן, שרון. טוב, אז כפי שאמר איציק זוהר, אלי אוחנה כמעט את כל המחצית ניצל את הזמן כדי לדבר פסיכולוגית לשחקנים. הוא אמר להם, אז בסדר, חטפנו גול, למה לקח לכם 35 דקות לצאת מההלם הזה? רק בדקות האחרונות ככה מעט התחלתם להזיז את הכדור ולהתקרב לשער של בית"ר ירושלים. נכון, הם קבוצה יותר טובה מאיתנו, אבל זה לא תירוץ לשחק כפי שאנחנו משחקים. תשחקו הרבה יותר טוב, תיכנסו למשחק, תדייקו, ואולי גם נגיע למצבים ונוכל גם לאזן את התוצאה. זה מה שהוא רוצה מאוד. תודה. מאיה, אני שומע אותך. כן, ושום בדיוק מבקש מהשחקנים שלו את מה שדיבר עליו, את הדברים שדיבר עליהם איציק. אמר לשחקנים, לא יכול להיות שהתוצאה היא רק 1-0. אנחנו שולטים, אתם לא מספיק מדויקים, אולי קצת זלזול. צריך להיות הרבה יותר נחושים במחצית השנייה כדי להגדיל את התוצאה. לא צריך להפוך את המשחק הזה לקשה. האמת, איציק ירד למטה, הוא הלך בין שני חדרי ההלבשה, הוא שם את האוזן על חור המנעול. הוא האזין. למה צריך שדרי קווים? זה עוד דרך שאתה מפרגן, אה? כן, הנה יבוע. נתקל בבן יוסף. בעיה כאן. כדור מגיע ללוז. לוז רוקד יפה וגם רץ עם הכדור טוב עם אלוורז. מצליח להעביר את המסירה. כדור חוזר עכשיו לסיימון. הנה אבו בכרי, שוב סיימון. מכניס את הכדור פנימה לא טוב. רומו לא מכניס את הרגל. ישראלביץ' עכשיו מוציא את הכדור ימינה לאוזן. שוב ישראלביץ' ושוב אוזן. ישראלביץ' לוקח את הכדור ויוצא להתקפה הזו עם המהירות שלו. הכדור הזה יוצא החוצה. עדיין מוקדם לדבר על מגמה, אבל בהחלט אפשר לראות ולהבין שכפר סבא